יום חמישי היום, ואתם יודעים מה זה אומר, חמישי חיובי. בשבוע שעבר והשבוע סיפרנו לכם על חברת הביטוח מגדל ועל כלל ביטוח שעשו את המוות למבוטחים שלהם שגרים בבניין ההוא שקרס בחולון לפני חודש ומשהו, או בבניינים שסמוכים. לעומתן, יש שתי חברות ביטוח שלקחו גישה אחרת לגמרי ושילמו סיוע בשכר דירה לכמה חודשים טובים כמעט מהיום הראשון. מדובר ב-AIG בביטוח ישיר שנתנו כסף לשכר דירה לאנשים שצריכים את זה לתקופה שהם צריכים את זה. That's it. ככה, פשוט וקל. שתי חברות ביטוח קטנות יחסית שהבינו שהגישה של חברות הביטוח הגדולות היא לא רלוונטית יותר. חברת ביטוח שחושבת שאני עושה ביטוח בשביל שביום שאני אשכרה אצטרך אותה, היא תבוא ותגיד לי, לא, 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 בעצם אני לא חייבת לשלם לך, כי כתוב פה באותיות הקטנות שזה לא מכוסה. זו לא חברה שמבינה את הביזנס. זו לא המשמעות של ביטוח. אוקיי, אז לא פרסומת ל-AIG ביטוח ישיר, אלא רק ניסיון לתת לכם כלי להבין איך אתם יכולים לדעת באיזו חברת ביטוח כדאי לכם לעשות ביטוח דירה. אז, תוך כדי שאני מדבר, חפשו בגוגל, מדד השירות של חברות הביטוח, ביטוח דירה. זה מדד שפרסם הרגולטור של הביטוח, ששם הוא מראה לכם כל מיני פרמטרים של כל חברות הביטוח. יש שם שני דברים שכדאי לשים אליהם לב. הראשון הוא מהירות טיפול בתביעות, והשני הוא שיעור תשלום התביעות. למה הפרמטרים האלה חשובים? מהירות טיפול בתביעות אומר באיזה מהירות סוגרים את התביעה שלכם מרגע שהגשתם אותה. ולא פחות חשוב מזה, שיעור תשלום התביעות אומר איזה תביעות החברה אשכרה משלמת מתוך כלל התביעות שהגישו לה. ובפרמטר הזה למשל אפשר לראות שבשנת 2020 כלל הגיע למקום האחרון, עם שיעור של 76% בסך הכל. לעומתה חברת AIG שילמה 93% מהתביעות שהוגשו לה. חתיכת הבדל, לא? בקיצור, לא פרסומת, רק כלי עבורכם, שתוכלו לבחור את חברת הביטוח שבאמת מתאימה לכם. היי, אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי, איזה כיף שבאתם. הערב בתוכנית שלנו, חברים, זה קורה? יש לנו תאריך. שר האוצר, שרת הפנים ושר השיכון הודיעו ממש לפני שעה שביום ראשון הם יציגו סוף סוף את תוכנית הדיור הממשלתית. האם זה מה שיעצור את שוק הדיור הדוהר? האם מס הרכישה יעלה? האם אמא שלי תמשיך להגיד לי שעשיתי טעות שלא קניתי דירה לפני עשור? תכף נדבר על כל העניינים האלה עם ליאל קייזר. אפרופו דיור, מנכלית מנהל התכנון תהיה כאן לדבר איתנו על רפורמה ענקית שעברה השבוע קצת מתחת לרדאר של כולנו. רפורמה שאמורה לוודא שאחרי שתוכניות דיור מאושרות, לא מתחילים לפתוח אותן מחדש ולהוות אותן. עוד יחידות דיור, עוד לחץ על התשתיות, רק כי האינטרסנטים לחצו. וגם, למה אל סלוודור הקטנה מכל המדינות בעולם בחרה להיות המדינה הראשונה שהפכה את הביטקוין למטבע רשמי. אבל שנייה לפני שנצלול לכל אלה, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסתם. תקציב הביטחון אושר היום לקריאה שנייה ושלישית בוועדה משותפת לוועדת הכספים ולוועדת חוץ וביטחון בכנסת. התקציב יעמוד על כ-62 מיליארד שקלים בשנת 2021, כ-4 מיליארד שקלים יותר מהסיכום המוקדם של ראש הממשלה ושרי האוצר והביטחון. בשנה הבאה התקציב יהיה 60 מיליארד שקלים, 1.5 מיליארד יותר מהסיכום המוקדם. העיקר שאנשים התרעמו השבוע על 12 מיליון שקלים לחתולים. עיכובים במסירת דירה בגלל הקורונה לא יחייבו את הקבלנים בפיצוי לקונים, כך קבעה השופטת רונית אופיר מבית המשפט לתביעות קטנות בתל אביב. היום החוק מחייב קבלנים לפצות קונים אחרי עיכוב מסירה של יותר מ-60 יום. השופטת אופיר קיבלה את המלצת הצוות של משרד המשפטים שדן בנושא והחליטה ש-110 ימי עיכוב הם איחור סביר בזמן מגפה עולמית. בג"ץ פסק שעל שירות התעסוקה להנגיש את כל השירותים שלו לשפה הערבית בתוך 6 חודשים. הפסיקה התקבלה בעתירה שהגישו האגודה לזכויות האזרח וארגון העובדים מען. בדיון עלה שאפילו עכשיו, אחרי כמעט 2 שנים של קורונה, שירות התעסוקה עדיין לא הנגיש את האתר ואת שירותי הטלפון שלו ל-20% מהאוכלוסייה, למרות שיעור האבטלה הגבוה בחברה הערבית. מקדונלדס העולמית הודיעה שתעלה מחירים. רשת ההמבורגרים מתכוונת להעלות את המחירים השנה ב-6% ביחס לשנה שעברה. למה? לא רק בגלל התייקרות חומרי הגלם, אלא בגלל שמשכורות העובדים בסניפים בארצות הברית התייקרו ב-10% ברבעון האחרון. זאת משום שמקדונלדס פשוט לא מצליחה לגייס מספיק עובדים שיעמדו בקצב הגידול בביקוש.
למיליארד סינים אין משבר דיור. הממשלה בסין החליטה שמגדלים גבוהים מאוד בערים קטנות, כאלה שגרים בהן פחות משלושה מיליון איש, הם סתם רעבתניים, והחליטה להגביל את הבנייה לגובה בערים כאלה ל-150 מטרים, שהם בערך 50 קומות. בערים כמו שנגחאי או שנג'ן, הגובה המקסימלי יהיו בעל ל-250 מטרים. תוכנית הדיור הממשלתית שחיכינו לה, התוכנית שאמורה לבלום את טירוף עליית מחירי הדיור, תוצג סוף סוף במסיבת עיתונאים ביום ראשון עם שרי האוצר, הפנים והשיכון. בעניין הזה בואו נגיד עכשיו שלום לכתבתנו הכלכלית ליאל קייזר. שלום שלום. את מתרגשת כמו שאני מתרגש? נראה לי אפילו טיפה יותר. טיפה יותר. איך אפשר? תגידי לי מה... שובר את הסקאלה. מה יהיה במסיבת העיתונאים הזאת, או יותר נכון מה יהיה בתוכנית הזאת? אז קודם כל נגיד למה כל כך צריך את התוכנית הזאת. מחירי הדיור עלו ביולי-אוגוסט כמעט ב1.5%, ביולי-אוגוסט, ביחס ליולי-אוגוסט בשנה שעברה, כמעט ב9.5%. אין ספק שהמחירים בטירוף ושהממשלה סוף סוף מנסה לנקוט איזשהם צעדים. Okay. אתה אומר, ואני אומרת סוף סוף, כי השרים היו אמורים להציג את התוכנית מיד אחרי החגים. אני כבר לא זוכרת מתי היה סוכות, היו ביניהם מחלוקות. זה מה שהם אמורים להציג. כן. קודם כל, העלאה של מס הרכישה על המשקיעים, על מי שרוכשים דירה שנייה וכן הלאה. הממשלה הקודמת, שר האוצר ישראל כץ, הוריד את מס הרכישה על משקיעים מ-8% ל-5%. ראינו את המשקיעים מזנקים חזרה לשוק. הכוונה היא להעלות את מס הרכישה, ולפי מה שאני מבינה זה להעלות אותו ל-8% בצורה גורפת. היו מחלוקות בין השרים בשאלה, אם ואיך מס הרכישה יעלה, זה גם חלק ממה שעיכב את הצגת התוכנית הזאת. הם חשבו לעשות זה אולי דיפרנציאלי, לעשות זה שונה באזורי ביקוש. לפי מה שאני מבינה, זה יהיה אחיד. Okay. על המשקיעים, 8%. זאת אומרת, אנדו לישראל קץ, זה מה שהם עושים. ממש ככה, okay. זה היה צעד בעייתי, הם מנסים להחזיר אותו לאחור. מה עוד? מעבר לזה, מתכוונים ברמת הצעדים הקטנים, לייצר מיסוי על דירות Airbnb. הכוונה היא להגדיל את הארנונה שמשלמים אנשים שמזכירים דירות כדירות נופש יותר ממספר מסוים של ימים בשנה. כן. המחשבה היא שזה ישחרר דירות בעיקר באזורי הביקוש. כן. בטווח מהיר וקצר, תל אביב, כן. ירושלים, שם יש Airbnb. אוקיי, זה צעד קטן לא יחסית. בפריפריה, זה צעד ממש קטן. אם נשתמש בדימוי של שטייניץ, יש פטישים של 5 קילו? אז לפי מה שאני מבינה, הרעיון או העניין הדרמטי באמת הוא הגדלת היצע. רק שהגדלת היצע זה משהו שלוקח זמן, זה אומר עידוד בנייה. אז יש בין היתר צעדים שהמטרה שלהם היא לעודד בנייה בקרקע פרטית. אנשים שמחזיקים קרקע ומסיבה כזו או אחרת לא בונים עליה דירות, בוודאי באזורי ביקוש, זה הופך את זה לבעייתי. והכוונה היא או להכביד עליהם את המיסוי, או להקל את המיסוי על מי שימהר ויבנה על הקרקעות האלה. מס השבח שהוא ישלם יהיה מופחת. אני מבינה שיש צעד בהיבט הזה. ומעבר לזה, צעדים שנוגעים להשקעה בתשתיות, לקידום של התחדשות עירונית, אלה הצעדים המשמעותיים באמת של הגדלת היצע. הבעיה האמיתית, והסיבה היא שהם גם לא קורים לאורך זמן, שאלה צעדים ארוכי טווח. כן. קשה מאוד לגזור עליהם הון פוליטי מהיום למחר. זהו, אף אחד לא הפריע להם לעשות זה לפני שנה וחצי. כאילו, זה לא ש... אף אחד לא הפריע לממשלה. הקודמת לעשות זה לפני שנה וחצי, לא היה תקציב, אז בכל זאת זה מורכב, אבל אלה צעדים שהיו יכולים להתקיים לאורך עשור ויותר, הם לא קרו, אולי עכשיו הם יקרו. ליאל קייזר, תהיי שם ביום ראשון ותתרגשי עבור כולם, תודה רבה על הדיווח הזה. תודה. עכשיו אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחריה, חלק גדול מהשוק הפרטי כבר מזמן אימץ את העבודה מהבית, מהבית, ומי שמסתרך מאחור הוא המגזר הציבורי. למה במשרד הכלכלה פתאום נזכרו לגבש הצעת חוק שתסדיר עבודה מהבית? וגם, מה יהיה העתיד של כלכלת החלטורה? שוחחנו עם חוקרת בארגון העבודה העולמי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. זה פשוט לקוחות. מול הבירוקרטיה חייבים את הנבחרת של זכותי. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. תחזית בחסות. זה פשוט לקוחות. מול הבירוקרטיה חייבים את הנבחרת של זכותי. איכות חיים ללא פשרות. בית בלב. דיור מוגן מודרני בפתח תקווה. כוכבית 2804. אף פעם לא עמדתי כזה קרוב לשופט. נערה בסיכון שביצעה מעשה שוד. איפה לך קשה?
אתה נאבק יום יום בחיים, אבל אני לא רוצה שתרים ידיים. צדק צדק תרדוף, רביעי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. סובלים מבריחת שתן? חדש, תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! תל העמק, גבינה צהובה בסגנון אמנטל שהורים אוהבים. מפעל הפיס והרשויות המקומיות ממשיכים לפעול למען הפגת הבדידות של האזרחים הוותיקים ומציגים מפגשים בין דוריים של מלגאים עם קשישים. פרטים בתוכנית מתחברים ובתוכניות נוספות ברחבי הארץ. מפעל הפיס, הכל חוזר לקהילה. עכשיו בואו נדבר על נדלן. בזמן ששרי הממשלה מתכוננים להציג את תוכנית הדיור שלהם בשבוע הבא, כך אנחנו מקווים לפחות, ועדת הפנים של הכנסת אישרה השבוע מהלך דרמטי בתחום תכנון הדיור. מין רפורמה שעברה קצת מתחת לרדאר. בואו נגיד עכשיו שלום למנכ"לית מינהל התכנון, דלית זילבר. ערב טוב, דלית. האישה שבעצם אחראית על כל מערך התכנון במדינת ישראל. בשפה הכי פשוטה שאת יכולה, ויחסית בקצרה בבקשה, כי זו טלוויזיה, מה יש במהלך הזה שעבר השבוע? מדובר על מהלך שמבטל את ההקלות שניתנות היום אחרי שתוכנית מאושרת. היום אנחנו מתכננים תוכנית, עובדים עליה, עושים אותה באמת תוכנית משובחת שמתאימה לציבור, מספר יחידות ברור, קווי הבניין, איך שהיא נוגעת בקרקע, ומיד אחרי שהתוכנית מסתיימת, מתחיל הליך של מסע ומתן ברישוי מול הרשות הרישוי, ומתחילים לעשות שינויים בתכנון. היום כשאתה עובר ברחוב, אתה לא רואה את התוכנית שבאמת תכננו, אלא את כל ההקלות שנוספו עליה. תני לי דוגמאות להקלות, כמו מה למשל? אני אתן תוספת קומות, תוספת יחידות דיור, שינוי בקווי הבניין, איך שהבניין פוגש את הקרקע, השפעה גם על המרחב הציבורי ובעיקר על האיכויות שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לתת מלכתחילה כן. את מספר היחידות דיור הראוי, את קווי בניין הנכונים, ואנחנו רוצים שיהיה קשר בין התוכנית שאושרה ולא כן. אחר כך כל מיני הקלות כאלה לבין מה שנבנה בפועל. שאני מסתובבת היום ברחוב, אין קשר ברור, בין התוכניות לבין מה שבנוי. אז אני רק רוצה להבין למה זה ככה, למה בעצם מתחיל המסע ומתן הזה על תגדילו לי קומות וכן כאלה. כי היום בעצם יש הרבה הקלות, ואנחנו ביטלנו את ההקלות האלה, גם את ההקלות הכמותיות וגם את ההקלות המרחביות, כך שיהיה גם לוחות זמנים הרבה יותר קצרים כן. בין שלב האישור של התוכנית לבין הוצאת היתר. אנחנו יודעים של כל ההקלות האלה בעצם היום אפשר להגיש פנייה לוועדות ערר. אנחנו הקמנו הרבה מאוד ועדות ערר, הן עמוסות בכל הנושא הזה של ההקלות, כיוון שזה לא מה שפורסם בשלב התוכנית, וזה פוגע מאוד באיכות של התוכנית ובאיכות של הבנייה. אז את אומרת, זה אמור לקצר לוחות זמנים, ובסופו של דבר לגרום לכך שמה שאתם מתכננים, שאמור להיות לכאורה טוב יותר, באמת יקרה במציאות. מתי אני, לא יודע איך לקרוא לזה, צרכן הדיור לצורך העניין, מתי אני אמור להרגיש את זה בפועל? כי תכנון זה תהליך ארוך בסוף. זה נכון. בתוכניות חדשות המועד הקובע הוא החל מינואר 2023, ואנחנו נתנו תקופת מעבר לתוכניות ישנות יותר, שחלקן לקחו בחשבון כבר שהם יקבלו הקלות ושיהיה את כל השינויים האלה תוך כדי, אז נתנו תקופת מעבר של 3 שנים פלוס שנתיים שניתן יהיה להאריך לגבי תוכניות ישנות. לגבי תוכניות חדשות, כאלה שהחל מ-2023 כן. יצטרכו כולם, לא יקבלו יותר הקלות, זה מהפכה מאוד גדולה, היא לטובת הציבור. אז עכשיו הצופות והצופים שהם מסתכלים עלינו בבית, הם אומרים לעצמם, אוקיי, נחמד, איפה זה פוגש אותי בכיס? זה ישפיע על מחירי הדיור?
אני חושבת שזה יכול להשפיע רק לטובה, מכיוון ששוב, הוודאות התכנונית תהיה הרבה יותר גדולה. ברגע שתוכנית מאושרת, ברור שזה מה שבונים. לא מתחילים שוב, אולי יהיה עוד יחידות, אולי יהיה פחות, הוודאות תהיה ברורה. אנחנו ניתן את מספר יחידות הדיור הנדרש והנכון והאיכותי מלכתחילה, ולכן הוודאות גם תגדל ולוחות הזמנים יתקצרו. אנחנו מאמינים שזה בהחלט אחד הצעדים המשלימים שנדרשים בשביל להקל גם על מחירי הדיור. למרות שאת יודעת, שאת אומרת שאנחנו ניתן את מספר יחידות הדיור נדרש, זה נשמע כאילו זה יהיה פחות ממה שהיזמים והקבלנים בדרך כלל דורשים שיגדילו להם. אנחנו מדברים על הדבר הנכון, זה לא היותר או הפחות. אנחנו גם במקביל התחלנו במהלך של הגדלת הצפיפויות באזורים העירוניים. ברור לנו שהערים זה העתיד שלנו, ושם אנחנו הולכים, יחד עם תשתיות של תחבורה ציבורית, והנושא הזה של צפיפות נכונה, אבל מרחב ציבורי נכון, הוא זה שבראש מעיינינו, וזה הכל מהלכים משלימים שעומדים אחד ליד השני, כשבסופו של דבר הם צריכים לתת לנו איכות חיים הרבה יותר גבוהה. לגמרי מסכים. תכנון נכון, וגם לוחות זמנים יותר קצרים. ממש ממש בקצרה, כשאת אומרת צפיפות נכונה, מה זה אומר? בנייה לגובה או משהו אחר? לא רק, זה אומר שאנחנו רוצים את הפריסה המרחבית שלנו שהיא תהיה יותר נכונה במרחב. זאת אומרת, לאו דווקא בנייה לגובה, גם בנייה שהיא מרקמית. אנחנו רוצים שכשאתה הולך ברחוב לא יהיה לך צץ מגדל ואחריו שטח שהוא פנוי בלי שום דבר עליו. כן. אנחנו מדברים על עירוב שימושים, על עירוב של שימושים ציבוריים, על מסחר, על יחידות דיור, ובעצם במרחב הקרוב שלך תוכל לקבל את כל העירוניות התוססת שאנחנו מדברים עליה. בקיצור, כמו שיש תל אביב, אז שיהיה במקומות נוספים. דלית זילבר, מנכ"לית מינהל התכנון, תודה רבה. תודה רבה. מה אומר לכם המושג כלכלת חלטורה? זה השם הכולל לאפליקציות של נסיעות ומשלוחים, כמו למשל אובר או וולט, שהעובדים שלהן הן לא באמת העובדים שלהן. אין להם זכויות סוציאליות, למשל רק שכר. האם זה דבר רע בהכרח? לפי דוקטור אומה רני מארגון העבודה הבינלאומי, התשובה היא כן. שוחחתי איתה. הנה. כיצד אפליקציות כלכלת החלטורה משנות את שוק העבודה הגלובלי? זו הכותרת של הכנס השנתי של האגודה הישראלית לחקר יחסי עבודה שהתקיים השבוע. לפי דוקטור אומה רני מארגון העבודה הבינלאומי, התשובה היא ברורה. There are some opportunities that one can have through the platforms that have come in. But at the same time, I think one of the biggest challenges that we see is how workers are exploited through these platforms. And the working conditions of the workers are quite dismal as there's no employment relationship that exists between the worker and the employer or the client. דוקטור רני ועמיתיה חקרו את התפתחות כלכלת החלטורה. כלכלת החלטורה היא השם הכולל שניתן לאפליקציות נסיעות או משלוחים כמו אובר או וולט ואפליקציות אחרות. לפי הדוח, יש מיליוני עובדים ברחבי העולם בתעשייה הזו. הבעיה היא שהם לא באמת עובדים. הם למעשה עצמאים שלא מקבלים ימי מחלה או חופשה או הפקדות לפנסיה. האם זו בכלל בעיה? על פי הדוח של דוקטור רני, התשובה היא כן. החוקרים טוענים שלדעתם הגיע הזמן להשית רגולציה על האפליקציות האלה בשביל להסדיר את יחסי העבודה. I think what is very important is regulating platforms. And this would require platform companies, workers and governments sitting together and deciding, you know, what kind of regulations need to be in place. And I think if that is done, then one can be sure that the working conditions of the workers could be protected. אבל האמת היא שלסיפור הזה יש גם צד שני. האם אנחנו באמת בטוחים שיש כאן בעיה? אם אנשים בוחרים לעבוד בתור פרילנסרים בלי לקבל זכויות סוציאליות, אולי זה מה שהם מעדיפים. למה שמישהו יגיד להם אחרת? אנשים אמורים לדעת הכי טוב מכולם מה טוב להם, לא? דוקטור רני חושבת שהמצב מורכב יותר. If you're going and doing an interview with a worker, when a worker has just joined a particular platform, because of the rate that the particular platform is offered, you'll get the response that you got. If you go and talk to that particular worker around 1 year or 6 months down the line, the view of this particular person or the individual might be completely different. Now, when workers are attracted to these platforms, the way the platforms do is they try to give them a lot of incentives. One of them is giving them a much higher pay compared to what their competitors give them. And this is the same thing happens, you know, when a delivery rider gets his jobs. Initially, you get
per ride very high cost. החברות שמפעילות את האפליקציות טוענות שאם המדינות ישיתו עליהן רגולציה, הן ייקרו את עלות העסקת העובדים, ואז הן פשוט ייסגרו. העובדים האלה, כך נאמרות, יאבדו את מקומות העבודה שלהם. לפי רני זה לא נכון. היא טוענת שהאפליקציות לא באמת יוצרות מקומות עבודה חדשים. I think there's this notion that exists that the platforms have come in and have created a number of new jobs. I think this is a myth. Largely because a lot of the jobs that you do today on platforms, whether it is taxi, whether it is delivery, whether you're talking about competitive programming platforms, software developers, coders, or freelance platforms where you find software developers or translators or web design developers, they all existed in the traditional labor market. And they continue to exist in the traditional labor market. What the platforms have come and done is they are using technology to mediate these individuals and clients and enterprises with a lot of workers. So I think if you put that in context, I don't think there is anything to fear that if the platforms go away, that there would be no jobs. הקורונה האיצה את התפתחות כלכלת החלטורה, אבל במקביל, בעוד ועוד מדינות קמים בתי משפט וגופים אחרים שמנסים לעשות סדר חדש. בבריטניה, בגרמניה, גם בקליפורניה, כבר ננקטו צעדים בשביל לחייב את אובר, למשל, להעסיק את עובדיה באופן מלא ולא כנהגי קבלן. רני חושבת שזו מגמה שרק תתגבר. COVID-19 changed this market immensely. There's a tremendous change, rather. There's a huge pickup as a result of COVID, especially the delivery sector. Because of lockdown and because people were confined to their homes, they started ordering whether food or groceries or medicines or whatsoever through the delivery platforms. The European Commission is going to come up with the EU legislative for regulating platform workers. So I'm very hopeful that what the EU is going to come up with would be very helpful for many countries across the globe. כך או כך, נראה שאנחנו עומדים בנקודת מפנה בעולם של כלכלת החלטורה. או למסד אותה כמו שהיא, או לשנות אותה לחלוטין. המגפה הקטנה הזו, הקורונה הזו ששינתה את כל אורחות החיים שלנו בשנתיים האחרונות, היא אילצה אותנו בין היתר לעבור קצת למודל של עבודה מהבית. במדינות אחרות התחילו להסדיר חוקית את מודל העבודה הזה, בחלק כבר זה קרה קודם, אבל ישראל נשארה קצת מאחור. עכשיו זה עשוי להשתנות. משרד הכלכלה החל לעבוד על הצעת חוק שאמורה להגדיר מה זה בכלל עבודה מהבית. בעניין הזה בוא נגיד עכשיו שלום לרוני שניצר, מנהלת אגף אסטרטגיה בזרוע עבודה. ערב טוב רוני, תודה רבה שאת מצטרפת אלינו. היי, שלום. מה בעצם הצעת החוק הזו אמורה לעשות? היא אמורה בכלל להסדיר רגע את המסגרת של מה זה עבודה מהבית, על איזה דברים אנחנו צריכים לתת את הדעת כשאנחנו נותנים על עבודה מהבית. מה למשל? נניח שאלות שעולות כמו פרטיות, גם כאלה שמציגים מעסיקות את המעסיק, של אם אני עובדת על תוצרים של העבודה בבית שלי, אז איך אני שומרת על פרטיות שלהם, גם כאלה שמעסיקות את העובדים. אם מישהו רוצה לנטר אחרי העבודה שלי והתפוקות שלי, אז איך הוא לא נכנס? בגדול היא אמורה לייצר את המסגרת כולה רגע של בכלל של מה הדברים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם. אנחנו רואים שהמשק הישראלי הוא משק שמאוד מותאם לעבודה מהבית, במבנה שלו. יש לנו פה ענף שירותים מאוד מפותח, הייטק, בדיוק, פירמות של רואי חשבון. וכשהקורונה נכנסה, אז נניח אם נסתכל שנה אחורה, בערך 27% מהעובדים עבדו מהבית, או לפחות שילבו גם עבודה מהבית. אגב, בהייטק האחוזים האלה הרבה יותר גבוהים גם היום. גם היום. במשק כולו, אותם 27%, היום הם 14. ירדנו. בחצי. הגיוני. הייתה אז סגר. אני חייב להגיד שלדעתי זה לא כל כך הגיוני. לא הגיוני שירדנו בכלל? לא, זה הגיוני שירדנו מהסגר, כמובן. אבל אני עדיין הייתי מצפה שמקומות עבודה, ובהם גם השירות הציבורי, יאפשרו לאנשים לעבוד יום, יומיים מהבית, בלי לשאול שאלות בכלל, וזה לא קורה. נכון. אז זה חלק ממה שבעצם הצעת חוק הזאת רוצה לעשות. כן. זה
לנסות עד כמה שאפשר את ה, להתמודד עם החסמים. הרי בסוף, זה שמקצוע הוא מתאים לעבוד מהבית, זה עדיין לא סיבה, נכון. או עדיין לא אומר שהדבר הזה יכול לקרות, יכול לקרות או יכול לקרות טוב. יש היבטים של תשתיות, יש היבטים של היכולות של העובד, יש היבטים של צורת העבודה, ואיך זה משפיע על צורת העבודה, ולא מעט מעסיקים הנושא הזה מטריד אותם או מעניין אותם. אוקיי, אז בהקשר הזה אני רוצה לשאול, למה בעצם צריך חוק? אנחנו כן רואים מקומות עבודה, זה מאוד נפוץ בהייטק, אז אני אדבר עליהם שנייה, שפשוט מצאו את המודל שמתאים להם ולעובדים והעובדות שלהם, ואת יודעת, יאללה בלגן, הם רצים על זה. למה אנחנו צריכים הצעת חוק שלמה? רגע, בפרט כשבממשלה לא יודעים לעשות את זה. זאת אומרת, הממשלה תגיד למגזר הפרטי איך לעשות את זה בזמן שהיא לא יודעת לעשות את זה? אז הרעיון של הצעת החוק, ועוד צריך רגע לנסח ולחשוב כן, פה כן. עוד הרבה מאוד איזונים, וזה נמצא בתהליך עבודה, אבל רעיון של הצעת החוק לא אומר, אנחנו נגיד לכם בדיוק איך לעשות עבודה מהבית. ממש לא. וכשבמקומות שבהם המעסיק מרוצה והעובד מרוצה וכולם מתוגמלים טוב, אז גם אין עניין ואנחנו בטח לא רוצים להפריע לדבר הזה. אוקיי. אבל אמרת קודם, הדבר הזה, רגע, כנראה אנחנו עוד לא מממשים את הפוטנציאל המלא של עבודה מהבית, נכון? ואחד לפחות החששות שעולה, זה כל מיני חששות ביחסי עובד מעביד, ובאיזה דברים בכלל המעביד צריך לתת עליהם את הדעת. אם אני מבקש ממך עכשיו, אם אני המעסיק מבקש ממך עכשיו לעובד לעבוד מהבית, אז אני צריך להיות אחראי לאיזה ציוד יש לך שאתה עובד מהבית, מה זה בקשה סבירה, מה זה בקשה כבר לא סבירה, אם יש מעצבת גרפית שעובדת מהבית, זה בסדר להשתמש במחשב שלה, אם זה בסדר גם להדפיס הדפסות מטורפות בעבודה מהבית, אז הצעת חוק לא הולכת לרדת לפרטים ואומרת זה כן וזה לא, לא תהיה שם רשימת מקולת. אבל לפחות בוא ננפה כמה נושאים שצריך להגיע אליהם להסדר. אגב, בעולם אמרת קודם, כן, יש איזו מדינה שיש בה מודל מדהים שעליו אנחנו מסתכלים? אז אנחנו מסתכלים על כל מיני מדינות, בסדר? ואנחנו ניגשים להצעת חוק הזאת אחרי שעשו איזושהי בחינה של מה קורה בעולם בהיבט הזה, ואנחנו ננסה את המקסימום לקחת מכל מדינה את הדברים שהכי מתאימים לנו. בראש ובראשונה, בכלל להסדיר, האם אני יכול לדרוש מהמעסיק שלי עבודה מהבית, או שזה בכלל פרוגרטיבה של המעסיק רגע להחליט האם זה מקדם את העבודה או לא? מה התשובה לשאלה הזאת? אז בואו נמתין רגע לגיבוש של החלטת החוק כדי, של, של הנוסח כדי לראות לאן אנחנו, לאן הדבר הזה בדיוק התגבש, אבל הרעיון הוא כן למצות את הפוטנציאל באופן שזה מקדם את העבודה. איכשהו יש לי הרגשה שכשהדבר הזה יגיע לכנסת, מתי שזה יגיע לכנסת לחקיקה, כל ארגוני המעסיקים שיהיו שם והלוביסטים שלהם וכו', ידאגו למשל שהזכות הזאת היא לא תהיה של העובד, אלא של המעסיק. אז ככה נראה לי. בסדר. אז הרעיון הוא באמת, א', להגיע כמה שיותר אחרי הרבה שיח ואחרי הרבה שיחות ואחרי לנסות ולמצות את השיח, עד כמה שניתן את השיח בהקשר הזה. אני אגיד שיש גם דברים רכים שאנחנו עושים בשביל ללמוד ולהכיר את השטח. אנחנו היום בתוכנית משותפת עם הג'וינט, שבה אנחנו מקיימים פורומים לומדים, יחד עם הרבה מאוד מעסיקים במשק, שרוצים ללמוד איך לעשות את הדבר הזה. יפה, עוד ארוכה הדרך. רוני שניצר, מנהלת אגף אסטרטגיה בזרוע עבודה, תודה רבה שבאת אלינו ובאת הצלחה עם זה. תודה רבה. תקראו למשבר הזה איך שתקראו, משבר הנמלים, משבר המחולות, משבר השינוע הימי, לא משנה איך תקראו למשבר הזה, הוא ימשיך לשבש לנו את החיים בתקופה הנראית לעין. הספינות שמחכות בפקקים בנמלי העולם גורמות לאפקט פרפר. השבב שלא יוצא בזמן מסין גורם להשבתת מפעל המכוניות של סקודה בצ'כיה. הנה קטע מהכתבה של איתמר מאירי שתשודר הערב במהדורה. מי שרוצה לקבל מושג איך נראה משבר שינוע סחורות עולמי, צריך להרים רחפן מעל מפרץ סן פדרו בלוס אנג'לס ולראות משהו שלא נראה שם מעולם. Right now in the port of Long Beach there are more than 60 container ships anchored here waiting to unload. Normally there wouldn't be any of them waiting. יותר מ-100 ספינות מסע נספרו כאן בתחילת השבוע. רובצות במקומן מזהמות את הים ואת האוויר, ממתינות לתורן להיכנס לנמל. You've been here for a month? Yes. Long time. I have never seen anything like this. This is actually one of the smaller ships. The largest ships in service today can carry up to 24,000 container units. משפט נתניהו העביר הילוך, ולכן אנחנו חוזרים עכשיו לפינה שלנו, יומן משפט. הפינה שעוזרת לכם להישאר בתמונה ככל שהמשפט הזה מתקדם, עוד ארוכה הדרך.
כוכב השבוע במשפט היה מנכ"ל משרד התקשורת לשעבר אבי ברגר. מבחינת המדינה, העדות שלו חשובה מאוד, משום שהוא העד הראשון שיכול להעיד על הצד השני בתיק הזה. לא על מה שקרה בוואלה, אלא על מה שקרה במשרד התקשורת תחת השר בנימין נתניהו. ברגר מונה לתפקיד שלו ב-2013 על ידי שר התקשורת דאז גלעד ארדן. השניים קידמו יחד רפורמות שהיו אמורות לפגוע בשורת הרווח של בזק, וכתוצאה מזה היו אמורות להגדיל את התחרות בשוק התקשורת. בנובמבר 2014 גלעד ארדן עזב את משרד התקשורת ועבר לשמש בתור שר הפנים. מי שהחליף את ארדן בתפקיד הוא לא אחר מראש הממשלה בנימין נתניהו. בזמן קצר אחר כך נתניהו גם הקדים את הבחירות, ובתקופה הזו שבין הממשלות ברגר המשיך לכהן כמנכ״ל תחת נתניהו. בעדות שלו הוא סיפר שאיש אמונו של נתניהו הקפיד להעביר מסרים לברגר על כך שהוא צריך להיות חיובי כלפי בזק, ובעיקר לאשר את ביטול ההפרדה המבנית בבזק, שזה צעד שהיה שווה הרבה מאוד כסף לבזק, וגם לשאול אלוביץ' באופן אישי, כמיליארד שקלים ליתר דיוק. לא אלאה אתכם כאן בפרטים המדויקים של הרגולציה הזו, זה לא עד כדי כך מעניין, רק אגיד שברגר סיפר בעדות שלו שהוא לא רוצה לעשות את הצעד הזה. הוא לא רצה כי הוא חשב, וגם גלעד ארדן חשב בזמנו כשהיה שר, שאם בזק תקבל את ההטבה הספציפית הזאת, התחרות בשוק התקשורת תמות לחלוטין. ברגר סיפר בעדות שלו שכמה שבועות לפני בחירות 2015 הוא נפגש עם שאול אלוביץ', בעל השליטה בבזק. ובפגישה הזו, כך הוא סיפר, אלוביץ' שם איום מרומז על השולחן, ואני מצטט. הוא סיפר לסיפור על מנכ"ל משרד תקשורת לשעבר, שהגיש חוות דעת שאלוביץ' טען שהיא שקרית. אחרי שהוא עזב את המשרד, הוא התקשה למצוא עבודה, וחמש שנים אחר כך פנה לאלוביץ' שיעזור לו למצוא עבודה. ברגר הבין את האיום, נבהל, הלך ודיווח ליועצת המשפטית של המשרד, אבל הבין שאין לו הרבה מה לעשות עם זה. האיום של אלוביץ' התממש זמן לא רב אחרי זה. ימים ספורים אחרי הרכבת הממשלה, לאחר שנתניהו מינה את עצמו לשר תקשורת קבוע, ברגר קיבל טלפון, ואני שוב מצטט. הממשלה כוננה ביום חמישי. במוצאי שבת התקשרו מלשכת ראש הממשלה ואמרו שהוא רוצה לדבר איתי. ביום ראשון, 17 במאי, קיבלתי טלפון. בשיחה של עשרות שניות, ראש הממשלה הודיע לי שלא אמשיך להיות מנכ"ל המשרד. לפי ברגר, הייתה פה סגירת מעגל ברורה. אלוביץ' רצה משהו, נתניהו רצה לתת לו את המשהו הזה, אלוביץ' איים, ברגר לא התקפל, ובסוף נתניהו פיטר והביא במקומו מנכ"ל הרבה יותר נוח לבזק, שלמה פילבר, מי שהיום משמש עד מדינה מרכזי בתיק הזה. עורכי הדין של נתניהו מנסים כעת להוכיח בחקירה הנגדית של ברגר שנתניהו עצמו לא נתן שום הוראה. וחשוב להדגיש, גם לפי ברגר עצמו, נתניהו מעולם לא אמר לו במפורש, לך תדאג לאלוביץ' או לך תיתן הטבות לבזק. הוא טוען שהאנשים של נתניהו עשו את זה בשמו. האם זה יספיק בשביל להוכיח את הטענה של הפרקליטות? כנראה שלא, אבל אנחנו ממש רק בהתחלה של הסיפור הזה, ולכן אנחנו נמשיך לעקוב ולהתקן. אל סלוודור הקטנה הייתה למדינה הראשונה שהפכה את הביטקוין למטבע רשמי. מי שהציע את המהלך היה נשיא המדינה שמכנה את עצמו הדיקטטור הכי מגניב בעולם. איך קורה שדווקא מדינה ענייה ומוקת פשע מחליטה להסדיר חוקית מטבע דיגיטלי? הכל בכתבה הבאה של עמיחי שטיין, חלק מסדרת הכתבות סיפור עולמי בכאן חדשות בדיגיטל. הנה. חברים וחברות, תגידו מזל טוב לאל סלוודור, המדינה הראשונה שהפכה את הביטקוין למטבע רשמי. זה עליי? עמיחי, דיברנו על זה, זה קונפטי וירטואלי. בבקשה, תמשיך. אל סלוודור אפרובו נה ליי כאש אופישיאל אל אוסו דל ביטקוין כמו מונדה דה קמביו. בתחילת ספטמבר, בזמן שכולנו היינו עסוקים כאן בקרנבל החגים, אל סלוודור חילקה לכל אזרח ארנק דיגיטלי ויצא לדרך עם אחד הניסויים הכלכליים המרתקים ביותר של המאה ה-21. מי שאחראי על הפרויקט השאפתני הזה זה נשיא המדינה נאיב בוקלה, האיש שמכנה את עצמו הדיקטטור הכי מגניב בעולם. זה אשכרה מופיע בעמוד הטוויטר הרשמי שלו. He calls himself a dictator because he wants to mock the opposition. So what he's doing is he's appropriating the language of his critics and making fun of them. ובכלל מדובר בחור צבעוני עם חיבה לפרובוקציות. בואו תראו מה היה לו לומר בפעם הראשונה שנאם בפני האום. Ya que el mundo, el nuevo mundo, ya no está en esta asamblea general, sino en el lugar donde era esta foto. איזה טיפוס, אה? אבל למה בעצם? למה מדינה ענייה ומוקת פשע הפכה מטבע שאי אפשר לשלוט בו למטבע הרשמי שלה?
הרומן של נשיא אל סלוודור והביטקוין החל בקמפיין הבחירות לנשיאות ב-2019. לקמפיין היה חסר מזומנים, ואחד היועצים הגיע עם רעיון גאוני. I met with him in his office. I explained him how Bitcoin worked and what Bitcoin could do. So yes, that is what started this. כלכלת אל סלוודור אף פעם לא הייתה שוס גדול. במדינה יש קצת יותר משישה מיליון אזרחים, חמישית מהם חיים מתחת לקו העוני. המדינה תלויה בצורה קיצונית בכלכלה האמריקנית. 20% מהתמ"ג מגיעים מאל סלוודורים שעובדים בארצות הברית ושולחים את הכסף הביתה. Western Union was making around 400 million a year just in remittances fee. עד שסוף סוף נכנס קצת כסף למדינה, גם עליו מישהו שם את היד. אז מה עושים? הנשיא נאיב בוקלה נזכר בפטנט מהקמפיין ב-2019 והכריז. Next week, I will send to Congress a bill that will make Bitcoin a legal tender in El Salvador. ככה יהיה אפשר להקטין את העמלות על הכסף שמגיע מחול. לאזרחים יהיה יותר כסף ביד והם יבזבזו הרבה יותר. והכלכלה אל סלוודורית תפרח. אבל העמלות הן לא הסיבה היחידה. רק ל-30% מאזרחי אל סלוודור יש חשבון בנק פעיל. כל השאר שומרים את הכסף מתחת לבלטות. ואלה בדיוק האנשים שהנשיא בוקלה אומר שהביטקוין נועד להם. לא לעשירים, לעניים. To bank the unbanked. אבל רגע, איך הביטקוין יעזור שיהיה ליותר אזרחים חשבון בנק? Even people with little or nothing, they still have a smartphone. אז במקום חשבון בנק, הממשלה פיתחה את צ'יבו, הארנק הדיגיטלי ששומר את כל הביטקוינים. היא אפילו חילקה לכל אזרח שהוריד את האפליקציה ביטקוין בשווי $30 כדי לעודד את השימוש במטבע. בינתיים, לפחות על פי ההצהרות של הדיקטטור המגניב שלנו, זה עובד. נכון להיום, יש לי יותר אזרחים באל סלוודור ארנק דיגיטלי מאשר חשבון בנק. אז האם אפשר להכריז על הצלחת המהפכה? אז זהו שלא ממש. לא כל האזרחים באל סלוודור מתלהבים מהביטקוין, והאמת שאפשר להבין אותם. אתם. הייתם מחליפים את כל הכסף שלכם במטבע וירטואלי שיכול לאבד חצי מערכו ביום אחד? הרבה אל סלוודורים חושבים כמוכם ורוצים להחזיק את הסטפה ביד. There are protests because there's a lot of uncertainty about Bitcoin. El Salvador has a dollarized economy which is very predictable and people are concerned that Bitcoin is unpredictable. אבל בוקלה לא מסתפק בזה. הוא הודיע גם שהמדינה רכשה 400 ביטקוינים בשווי $20 מיליון. בבנק העולמי ובקרן המטבע הבינלאומית לא כל כך אוהבים את הרעיון. הם חוששים שמדינות נוספות יאמצו את הביטקוין ויעברו למערכת כלכלית שהופכת אותם ללא רלוונטיים. מצד שני, אפשר להבין אותם. הביטקוין תנודתי בטירוף, לא שייך לאף אחד ואי אפשר לפקח עליו. אז הם הזהירו את אל סלוודור, המעבר לביטקוין יפגע בכם. אבל באל סלוודור מנפנפים את המעונבים האלה. זה עלה לבוקלה ב-$1 מיליארד שקרן המטבע מטבע לא תעביר למדינה. אבל נזכיר, מדובר באדם שלא ממש עוצר באדום. בין אם הניסוי הזה יצליח ובין אם לא, כל יום שאל סלוודור לא קורסת, מגדיל את הסיכוי שמדינות נוספות יקפצו על עגלת המטבעות הווירטואליים. We could see other countries in South America adopting it, such as Panama or Ecuador, who are dollarized. Now, in the meantime, we might also expect there to be political pressure in other Latin American countries that have bad inflation records. למעשה הרגע הזה הוא מבחן האמת של המטבע הווירטואלי שפרץ לחיינו לפני קצת יותר מעשור. האם הוא יוכל להתקיים גם בעולם האמיתי, או שלנצח יישאר גאדג'ט של משוגעים לדבר וחובבי רווחים מהירים? בקרוב נדע האם אחד הפרובוקטורים הגדולים של הגלובוס הצליח לשנות את העולם. עד כאן משחקי הכיס לשבוע הזה, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. אם עוד לא ניסיתם אגב את משחקי התקציב שלנו, זה הזמן. אחד הצופים שלנו מורה בתיכון, והוא סיפר לנו שהוא משחק בזה עם התלמידים שלו, ונותן להם לבחור איך לחלק את תקציב המדינה. אז יאללה, סירקו את הברקוד הזה, ונסו גם אתם. מיד אחרינו בחדשות הערב, המחדל של המשטרה והפרקליטות שעצרו חסר בית ובעל רקע נפשי במשך 4.5 חודשים בבית מעצר למחבלים. וגם סיפור לפני השינה על תכנות, הספר שמנגיש לילדים את עולם המחשבים. הפסקה קצרה ואחריה, חדשות הערב.